יצאתי לפנסיה לאחר שנים של יזע ועמל, ועכשיו עם הילדים והנכדים אין לי רגע דל. אני קצת מרגישה כאילו חזרתי לגיל הנעורים. אתה מתחיל לחפש את עצמך מחדש. חיכיתי מאוד לזמן החופשי הזה, כי המון דברים רציתי לעשות. היום שאני כבר בגיל השני הזה, בריאה ומרגישה יחסית צעירה, אני ממש יכולה ליהנות מהמון זמן שהתפנה לי באמת לממש דברים שרציתי לעשות. אבל סך הכל זה כיף, חושבים שיש הרבה יותר זמן, אבל מסתבר שגם זה לא כל כך נכון, זה אותן 24 שעות להמון המון תוכניות, אבל יותר בכיף, יותר בנחת, לא מאחרים לשום מקום, לא ממהרים לשום מקום, וזה כיף גדול. איזה כיף שיש לי 6 נכדים מפוזרים בארץ ובעולם, ויש לי עכשיו זמן לנסוע לבקר אותם מתי שבא לי. והשבוע עובר, הזמן עובר מהר מאוד. והכל, הכל נראה יפה על פניו. זהו. כך שאין לי בעיה עם עודף זמן, להפך. להמשיך עד כמה שאפשר לעסוק בדברים שאוהבים ולהמשיך בפעילות פיזית עד כמה שאפשר. ולראות את החיים עם עם החלק הגדול של הכוס המלא. זה תמיד יותר טוב ויותר נעים, ואפשר לראות את זה ככה, כי יש חלק מלא. ובתור פנסיונרית אני רוצה להעניק את פרס סבתא העשור לנוגה רובין וסבתא העשור לאוסנת זילברמן. תהיו לי בריאות, ושכל הפנסיונרים והפנסיונריות רק יעשו חיים ויחיו בשלום עם עצמם. שנה טובה! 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 פליז אנו נובו! שנה טובה! שנה טובה לכולם! שנה טובה! שנה טובה! שנה טובה! שנה טובה! שנה טובה! שנה טובה! טובה! שנה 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 טובה! ושנה טובה! שנה טובה! שנה טובה! שנה טובה!